יש בלתם שם. כולל בתוכו אירוע מרכזי אחד, והוא שורה ראשונה של השופטים. מלכת יופי מקרב העדה הדרוזית. ושמחתי לראות את המועמדות, ויש ביניהן יפות יפות. נכון שחצי האולם פה היה עם עיניים כמו שלי. בולטות, הן ישנן, רואים את העיניים. מה אם אתה כאן דייסי? אני רוצה בשביל. העורך, המוציא לאור של עיתון עלייה בשפה הדרוזינית, והוא גם מארגן. היום באולם הזה נמצאים הרבה מאוד אורחים מכובדים. פה נמצא כמעט רוב רובו של האינטליגנטים. יש לנו צוות של 21 שופטים, הם יבחרו בנערות, ינקדו אותם נקודות נקודות, ואם יהיה מצב של תיקו, נפנה לעוד 9 שופטים שנמצאים איתנו כאן באולם, והם יחליטו מי מבין הנערות תקבל סגנית שנייה, סגנית ראשונה ומלכת היופי. ואני רוצה ראשית כל להציג את השופטים. היושבת ראש חבר השופטים היא הגברת אנט שרון. יפיות, 14 במספר, תזמורת, בבקשה. מספר 1, מלבינה דתיה שירי. אחריה מספר 2, דתיה שירי נטורי. Thank you.
חבר הכנסת פלטו שרון.